בניגוד ליהודה ושומרון, שאין אף בית יהודי שבנוי על מקום שגירשו ערבי כדי לבנות את הבית היהודי. כלומר, בתוך קווי 40 ו-67, מה שנקרא, מלא מקומות בנויים על מקומות שגרו בהם ערבים. לעומת יהודה ושומרון, מה שכאילו שחררנו אחרי 67, שאין אף מקום שגירשנו ערבים כדי לבנות את היישובים שלנו. למה אני אומר את זה? כי יש איזו תפיסה שאומרת, אם נחזור לקווי 67, אז יהיה שלום, יהיה פה שתי מדינות שגרות אחד לשנייה ויהיה יופי טוב. ואני לא מאמין בזה. למה אני לא מאמין בזה? אנשי ימין באופן כללי לא מאמין בזה. כי אנחנו גירשו אותנו מהמדינה שלנו לפני 2,000 שנה. 2,000 שנה אנחנו חלמנו, התפללנו, כתבנו שירים, חיכינו להזדמנות, חזרנו למדינה שלנו. אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את המדינה, הבטיח לנו אותה בברית בין הבתרים, התנ"ך זה הקושן שלנו. אף אחד לא יספר לנו שזה לא שלנו, הכל. נכון? אף אחד לא יספר את זה לנו. אבל הערבים, יש סיפור אחר שהם מספרים לעצמם. אנחנו יודעים שהוא קשקוש, אנחנו יודעים שהוא לא נכון, אבל זה הסיפור שהם מספרים לעצמם. עכשיו, למה חשוב להכיר את הסיפור שהם מספרים לעצמם? לא להאמין שהוא נכון, חס ושלום, אבל להבין מה הסיפור שהם מספרים לעצמם. והסיפור שהם מספרים לעצמם זה שהם אלה שגרו פה תמיד, ואנחנו באנו וגירשנו אותם. עכשיו, למה את כל זה אמרתי? המחשבה בעיניי, שאם אנחנו נחזור לקווי 67 ויהיה פה שתי מדינות שיחיו בשלום זו עם זו, אני חושב שזה קשקוש, כי הם לעולם לא יוותרו על בית גמליאל, והם לעולם לא יוותרו על שייח' מוניס, על אוניברסיטת תל אביב. כי מי שחושב שאנחנו חלמנו 2,000 שנה, מבחינתם עברו רק 74 שנה, הם יוותרו כל כך מהר על החלום שלהם לחזור, ולכן אני חושב שהסיכוי לשלום הוא לא קיים, בטח לא בטווח הנראה לעין. אני יודע להגיד על עצמי, שאם היה כזה כפתור שאפשר ללחוץ עליו, שמעלים פה את כל הערבים, שולח אותם ברכבת אקספרס לשוויץ, שיחיו שם חיים מדהימים מדהימים מדהימים, מאחל להם את כל הטוב שבעולם בשוויץ, בסדר? הייתי לוחץ על הכפתור הזה. אבל מה לעשות? אין כזה כפתור. אין כזה כפתור שמעביר את כל הערבים לשוויץ בכיף ובטוב. ולכן כנראה שנועדנו פה להתקיים על האדמה הזו באיזושהי צורה.